פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, אנחנו בתוך חג הסוכות, האושפזין של דוד המלך עליו השלום. אז כל חג הסוכות יש מצווה מיוחדת לשמוח, אבל ראיתי כתוב במעייני הישועה של הרב חרל"פ, הוא כותב, שבדור הזה של עקבתא דמשיחא, בימיו לכל הפחות, אדם צריך לאמץ לעצמו את התכונות של דוד המלך. מה שאנחנו לומדים על התכונות של דוד המלך, שכתוב בספר מלכים, בספר שמואל, ודאי בתהילים, ודאי מה שכתוב בדברי חז"ל, אדם צריך לאמץ, למה בכל אחד מאיתנו יש ניצוץ מנשמתו של דוד המלך. אנחנו אומרים, דוד מלך ישראל חי וקיים. איך חי וקיים? הוא נפטר בגיל 70, נכון? כולנו מכירים פטירתו של דוד המלך עליו. אז מה אתה אומר, דוד מלך ישראל חי וקיים? אלא הכוונה שהאור שלו, כמו שאתה אומר, יעקב אבינו לא מת, עם ישראל חי. אז יעקב אבינו לא מת, מה זרעו בחיים, אף הוא בחיים. זה דבר דוד המלך. דוד מלך ישראל חי וקיים. בתוך כל אחד מאיתנו יש את הנקודת דוד הזאת, או לא נקודה קטנה, נקודה רצינית, כן? וממנה הרבה דברים, הרבה, לכן אנחנו קוראים את דוד המלך. לפעמים יש מזמורים בתהילים של דוד המלך שהם מזמורים שהם נראים פרטיים שלו, אבל זה ממש לא פרטי שלו. אלה מזמורים של דוד המלך, שזה מזמורים שאנחנו מרגישים שזה כאילו בשמנו. אז התפילה שלי, זו לא תפילה שלו. זה לא שדוד יתפלל. אני מרגיש את התפילה הזאת, זה חלק ממני. איך זה חלק ממך? מכיוון שבכל אחד מאיתנו יש ניצוץ דוד המלך, וצריך לחזק אותו. אז איך מחזקים את ניצוץ דוד המלך שבתוכנו? אז אחד הדברים שכתוב בהלכה, שכתוב חייב אדם להודות על הרע כשם שהוא מודה על הטובה. הגמרא אומרת מנהלה, הגמרא מביאה כמה וכמה מקורות, כל המקורות זה, רוב המקורות זה פסוקים מתהילים של דוד המלך. למשל, כשאנחנו אומרים את זה בתפילה בשחרית של שבת או בחגים, בשעתו אתה אומר לפני אבימלך והגרשו ואילך, אברכה את השם בכל עת, המיתי אותו בפי. זה צריך לזכור, מה זה, אבימלך היה מלך פלישתים, דוד ברח אליו מכיוון ששאול חמיב רדף אותו. והוא לא הלך למקומות אחרים. כל מקום שהוא הלך, חטפו אותו. אז, ובו הזיפים אמרו לשאול, אולי דוד מסתתר עמנו. הם איזה... מסגירים אותו בקיצור, אין לו אוהבים. אבא שלו, כידוע, לא הכיר בו. עד שהכיר בו לקח זמן. האחים שלו, כתוב, שהם גערו בו כשהוא בא ללחם עם גוליאת. בקיצור, לא היה לו סביבה תומכת. חמיב, שאול המלך, נגדו. אז הוא בורח למלך פלישתים, וגם מלך פלישתים מגירש אותו. אז אביו ימי עזבוני, ומה, איפה? הכי גרוע, יש רשות לבן אדם להיכנס לייאוש ברגעים האלה. אבל דוד המלך לא מנצל את הרשות הזאת, ואומר, אברכה את השם בכל עת, תמיתי לו תהילתו בפי, בהשם תתהלל נפשי, סמוכו. ושם הוא אומר, מי שחפץ חיים, אוהב ימים, איך אתה רואה, אתה חפץ חיים? לראות טוב. אז זה... הפך להיות הלכה. אתה מחפש להיות כמו דוד המלך, תתנהג כמו דוד המלך. וגם, הדרך איך דוד מתנהג מול שמעי בן גרה. שמעי בן גרה, חכמינו אמרו שהיה תמיד חכם גדול. היה רבו של שלמה המלך. עכשיו, שמעי היה אויב של דוד. אבל היה תמיד חכם. יכול להיות? כנראה שיכול להיות. כן הרי. כתוב בגמרא, אומרת, כל זמן ששמעי בן גרה קיים, לא נשא שלמה את בת פרעה. צד אחד הוא מורד במלכות. צד שני הוא תמיד חכם. מורכב. דוד אומר, לא לפגוע בו כשהוא בורח מפני אבשלום בנו, ושמעי מקלל אותו וזרוק עליו אבנים. בא יואב בן צוריה, אומר, אני ארוג אותו. אומר לו, לא, אל תיגע בו. מה? אבישי.
אל תיגע בו. אל תיגע בו. הוא יודע, יש לו תפקיד. לשימי בן גירה יש תפקיד. למרות שהוא טועה ביחס למחות בדוד, כי הוא משבט, משבט בנימין. הוא טועה. אבל יש לו תפקיד חשוב. בגמרא אומרת, כל מה ששימי קיים, שלמה לא נסע את בת פרעה. היה לו תפקיד, תפקיד חינוכי גדול. דוד יודע לאזן, הוא מבין. מבין את הבעיה הזאת. איך מטפלים בבעיה המורכבת שנקראת שמעי. בכלל, איך מטפלים בכל הסיפור של מלכות בית שאול. איך מתנהגים בצורה נכונה. גם אפשר ללמוד מדוד המלך, הרבה שלמוד ממנו, את כוח התפילה. הרי איפה תמצא אדם שהוא מנהיג בסדר גודל, כמו דוד המלך, שהוא ירא שמיים וחצות לילה עקום, להודות לך על משפטי צדקיך. הרבה הלכות אנחנו לומדים מדוד המלך. רוח הקודש, רוח השם דיבר בי ובלעתו הלשוני. אנחנו רגילים, אם אתה פוליטיקאי, אז אתה... בסדר, אם אתה מתפלל, זה בשביל לאסוף קולות. לא בשביל שאתה... אבל לא ככה חלק ישראל. חלק ישראל הוא שהמנהיג צריך להיות תמיד חכם, ירא שמיים, תפילות, תורה. כל ספר, כל פרק קי"ט בתהילים זה דבקות של דוד המלך בלימוד תורה. פרק קי"ט זה פרק אהבת התורה של דוד המלך, הפרק הארוך ביותר שיש בתהילים. בכלל בתנ"ך כולו. זה פרק שכולו אהבת השם, כולו אהבת תורה. כך היה דוד המלך. זו הייתה מדרגת דוד המלך. אז אנחנו צריכים לעורר בתוכנו את נקודת דוד. אני צריך לדעת את זה, זה דבר שאנשים לא תמיד יודעים אותו. כותב את זה, כתוב בכמה ספרים, ראיתי מישהו כל מי דבר על זה בצורה מפורשת, זה הרבי מחב"ד. הוא אומר, נקודת משיח, משיח בן דוד, זה לא מישהו שנמצא, מישהו שיש, זה הוא שם, בתוכך, בכל אחד יש את הנקודה הזאת. וכל אחד צריך להיות ראש ולא זנב. כל אחד צריך להיות, לעורר בתוכו את נקודת דוד המלך. כשלכולנו נעורר את הנקודה שלנו, אז נראה אותו מלך ביופיו תחזינה עיניך. אבל זו עבודה רוחנית שלנו. וגם הגבורה, היה דוגמה של הגבורה, היא הדוגמה שחייבים לזכור אותה, היא מאוד חשובה. כל הסיפור עם גוליאת, כולם חושבים שהסיפור של דוד עם גוליאת זה שהוא פגע בו. אבל הסיפור האמיתי זה לא שהוא פגע בו. הסיפור האמיתי זה שעם ישראל שמשך 40 יום עומד גוליאת ומקלל את עם ישראל. מקלל, מקלל את השם, הכי גדול השם. אף אחד לא נוקף אצבע, כולם רועדים מפחד. ושדוד מכה אותו, עם ישראל כולו מקבל גבורה. הוא לא רק מעורר את הגבורה, הוא אומר, אני גיבור וכולם פחדנים. כי זה לא ניצחון, זה עשית כבוד לעצמך. הוא מצליח באופן שהוא מנצח את גוליית, לעורר את הגבורה בכל עם ישראל, בתוך כולם צומחת גבורה וכולם רודפים אחרי הפלישתים ומכים אותם ומנצחים אותם. רק בקרב הזה, לכל אורך ימי חייו. זאת אומרת, דוד מעורר את הכוח שלו וכולם. זה מה שאנחנו אומרים בכל בוקר. לך השם הגדולה והגבורה והתפארת והנצח והעוז ככל השם. לך השם לך. מה זה לך השם? הפירוש פה הוא מאוד גדול. זה, הפסוק הזה נאמר בשביל שדוד המלך אוסף הרבה כסף, זהב, מביא את זה כתרומה להקמת בית המקדש, שיהיה בימי שלמה בנו. הוא נותן לו, אומר, תראה, הכנתי לך זהב, הכנתי לך כסף, הכנתי לך זה, הכנתי לך כל הדברים. אבל הוא אמר, זה לא שלי. כי ממך הכל. אני המצאתי את הזהב, אתה שמת אותו באדמה, אני לקחתי אותו. כי ממך הכל ומידך נתנו לך. וגם הגדולה שלי, זה משלך. והגבורה שלי, היא שלך.
והמלכות שלי היא שלך. כל מה שיש לי זה שלך. אז אתה אומר לך, השם הגדולה והגבורה זה שלנו. שכשאדם בטעות חושב, הגדולה היא שלי, אני גדול, אני מלך, אני נשיא, אני מלך, אני חשוב, ואני גיבור, ויש לי תפארת, ויש לי נצר. כל הדברים, אדם חושב ששלו, אומר דוד המלך, כי בך ערוץ גדוד, ובאלוהי ידלג שור, זה הכל שלך. הכל שלך, כל גם המלכות שלי היא שלך. ולכן אדם צריך לדעת שיש לו כישרונות ותכונות ומעלות וכל המעלות, כל הדברים האלה הם שלו, שלו. מאיפה שלך עיניים לראות? מאיפה שלך המחשבה? מאיפה שלך הכל שלו? יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יעורר בכל אחד מאיתנו בנקודת דוד המלך, ומתוך כך נזכה לראות מלכות בדוד במהרה בימינו אמן.